אפשר לראיין אותך? יש גם את הדבר הזה. בוא נזרוק את הלאר. בוקר טוב. בוקר טוב. טוב, בוקר טוב, עכשיו שומעים אותי יותר טוב. אבישי ואני שמחים לארח... אתה כן באת! כולם אמרו שאתה לא בא, שבררת, כי אתה היית אמור לחלק ארטיקים בסוף. אנחנו שמחים לראות את הרעת מארגן הראשי והבוס הראשי של כל המפעל היפה הזה. אנחנו שמחים לפתוח את הסיור מספר 8 בסדרת הסיורים לאורך נחל לחיש, באגן הניקוז של נחל לחיש. אני מדגיש בכוונה שזה כבר סיור מספר 8, ומכיוון שהמרחקים בין סיור לסיור הם קטנים מאוד, לא רק בזמן אלא גם מבחינה גיאוגרפית, אז יש הרבה מאוד נושאים שהם חופפים. ומכיוון אני אומר את זה לטובת אלה שהצטרפו עכשיו וגם לטובת אלה שכבר ותיקים ומכירים, אני אשתדל לא לחזור על דברים שכבר דיברתי, ולכן שיהיה ברור למי שהצטרף עכשיו שהמקום פה ימעניק יותר ויש בו תכנים ונושאים ועניינים רבים יותר ממה שאני אעסוק בהם, אלא אין אפשרות לחזור שוב ושוב על הכל, גם מבחינת השיעמום, גם מבחינת הזמן. ברוך השם, השטח נותן לנו נושאים גם כך. אנחנו נתחיל היום כאן בגבעה שקרויה, זה לא שם רשמי, אבל היא קרויה משלט איבדיס, גם מבחינה זאת שזה אכן, זאת המציאות, כאן אכן היה משלט בימי, משלט אויב, שנפל בקרב קשה לידי צהל בשנת 48, עליו נחיב את הדיבור עוד כמה דקות, אבל אני רוצה עדיין להתחבר גיאוגרפית למסלול עצמו ולמה שעשינו עד עכשיו. ברשותכם, אנחנו כרגע צופים פחות או יותר לדרום מזרח, ואתם רואים שהנקודה הזאת היא נקודה די ניסית, ואם אנחנו מסתכלים לכיוון ההוא אז רואים שאומנם יש ירידה, אבל אנחנו רואים שקו הגובה לא נופל במהירות. מי שהיה בסיור הקודם אז זוכר שצפינו, הפעם קשה לראות את זה, אבל משהו במרחק כ-4 קילומטר ממזרח לנו יש גבעונת קטנטנה, גובה כ-70 מטר מעל פני הים, ואנחנו הפעם קרוב ל-100, פה אנחנו ב-98, למעלה, ב-98 מטר מעל פני הים. ואז ראינו שיש פה סדרת אורך ארוכה של גבעות לא נישאות במיוחד, אבל ביחס לשטח הן מספיק בולטות. והבקעה שמתחתנו היא הבקעה שבה הלכנו בטיול הקודם, היא בקעת שפיר, כאשר ממש בתוך הרפל יושבים המושבים קוממיות ואחווה ואזור קרטיה פה מימין, וממש כאן לידינו בין העצים עדיין רואים, כי זה קרוב, רואים היטב את מושב יד נתן שלא היינו בו, אבל דיברנו ארוכות על בית אפה. כן, אז זאת בית אפה. איפה בית אפה? פה, בתוך החורשה. ובקצה הצפוני של יד נתן, וכאן בתוך, קצת קשה לראות, אבל יש סככות קצת לבנוונות שמבצבצות בסוף שם, זאת נגבה, בעצם רואים את הגגות של הרפת, או מה שהיה פעם רפת, והיא שקועה בשקע, ולכן היא סבלה כל כך במלחמה. אז אני מקשר אתכם לזה שהסיור הקודם, בעיקרון נחל לחיש חוצה כאן את הבקעה, משהו כמו 2 קילומטר מכאן מזרחה, קשה לראות אותו כרגע, גם אין על מסביבו יותר מדי שורה של עצים, אז אין משהו שמציין אותו בבהירות בשטח, אבל ככה, שם סיימנו את הסיור בתוך מרכז שפירא, הסיור הקודם, ואנחנו הפעם הולכים טיפה במקביל אליו, ומכאן אנחנו מושכים לאורך הרכס הזה, זה רכס הקורקר הרביעי, דיברנו עליו אז במצפה מושקו, על הרכס האחרון, המערבי, המזרחי ביותר, שישנו בספירה מן הים לכיוון מזרח, ותחילתו באזור נרעם, בפעתי עזה, והוא מושך דרך חוליקת, מקומות שביקרנו, נרעם, ארז, הרכסים שהיינו שם, אזור סדרות, גבעות שליד אור הנר, לאחר מכן אזור חוליקת, היינו, ואז הוא מדלג לכיוון הזה, דרך גבעת 113, גבעת ארנון, 105 שנמצאת פה ממולנו, ואיבדיס, והגבעה שרצה, שבה נבקר היום ממערב למסורת יצחק, וזה הולך ודועך
לכאורה לפרק זמן קצר שוב, שזה פוגש בנחל החיש בקטע יותר צפוני לנו, שם נבקר היום, ואז מופיעות גבעות הזריקם שהם המשך הרכס הזה, שם גם היינו לפני שלושה טיולים, וזה יחצה את נחל האלה, יגיע לאזור גדרה תל קטרה, רכס מרר שליד גבעת ברנר רחובות, כן, וזה ידעך, הרכס הזה, זה אותו רכס שפשוט הולך מרוסק, אבל הוא מופיע מעת לעת, רכס של קורקר, לא של סלעים, סלעי משקע ימיים מסוג גיר או משהו כזה, לא, זה סקר, זה רכס של קורקרים, והוא דועך ליד רמלה. אז אנחנו נמצאים בכל זאת על איזה חטיבת נוף משמעותית לאורך מישור החוף, ולכן בגלל העניין הזה של הבולטות שלה, היא משחקת הרבה מאוד כמובן מבחינה אסטרטגית בכל מיני מלחמות שהיו כאן, בעיקר מלחמת העולם הראשונה ומלחמת השחרור. אבל אמרתי שעדיין אני רוצה לעשות תצפית, אז יותר מדי קשה לי כרגע, אני עצמי בקושי רואה משהו, גם שמש, גם ערפל, גם אובך. בכל אופן, מה שאתם רואים כאן זה את מישור החוף כמובן, ובאופק, אתם, מי שרואה טוב, אולי אני לא רואה כל כך, כבר רואים את ההתרוממות של השפלה, זה רואים טוב יחסית, אבל אחר כך כבר את ההתרוממות של ערי יהודה. כך שזה מקום באמת עם ראות נרחבת, ומתחתיו, כמו שאמרתי, ביקת שפיר וביקת דגנים שחלת ממנה, דגנים על שם הנחל שעובר פה, נחל דגנים, שהוא נשפח ליד מרכז שפירה לתוך נחל החיש. אם אתם זוכרים, עברנו אותו כשטיילנו, מי שטייל איתי לפני כמה שנים בסובב נגבה, והיינו כאן באיבדיס, חצינו פה את השדה וחצינו את נחל דגנים, זה מין תעלה לא גדולה במיוחד, והגענו לבית האפה, ואחר כך הגענו חזרה לנגבה דרך עיר סוידן. טוב, אז היום מחכה לנו מסלול של כ-13-14 קילומטר, אני לא יודע בדיוק, נראה איך נלך. כאשר אנחנו נפגוש ממש את אפיקו של נחל החיש בקצה הרכס הזה, במקום שהוא יורד לביקעונת ליד מושב הזריקם, באתר היסטורי למדי שלא נשאר בו הרבה, זה ביר ג'וחדר, שאבישי יצטרך לנווט בהצלחה, אני מקווה להגיע אליו. זאת אומרת, אנחנו יודעים איפה הוא, אבל מקווה שתעלות מים למיניהם לא יפריעו לנו, נראה מה מצבם. ונסיים בגבעת הבריכה של הזריקם, שקשורה לקרבות מלחמת העולם הראשונה, שעליהן כבר בעצם דנו, בגבעת היונים שסמוכה לשם, שהיא גם מגבעות הזריקם, לפני שלושה טיולים בטיול באר טוביה. אז זה איכשהו מה שקושר אותנו להיום. ועכשיו, אני לא יודע אם להקפיץ אתכם אחורה, אין טעם שנלך אחורה, אתם בעצמכם תראו תכף את האנדרטאות. אז נדבר מפה, כדי לא להטריד אתכם, על החשיבות האסטרטגית של המקום הזה עצמו. אז כמו שאמרתי קודם, אנחנו נמצאים במשלט איבדיס. למה איבדיס? על שם כפר ערבי גדול יחסית שהיה במקום, שהרבה לא שרד ממנו, והוא בעצם יושב באזור של העץ פה למטה, העץ הזה פה למטה, יש, נשאר איזה ריבוע שם ש... איפה שהדקל? כן, ליד הדקל, זה האזור של איבדיס עצמה. טרקטורים של המתיישבים, של הקיבוצניקים פה, וגם צה"ל לאורך השנים לא השאירו לו כמעט שריד. ואיבדיס עצמה לא היה בה חשיבות יותר מדי גדולה, החשיבות היא כמובן למי שמחזיק בגובה בשפל, באזור הזה של מישור החוף, 100 מטר מעל פני הים, זה נכס. כאשר מסביבו יש נפילה כזאת של עשרות מטרים למטה, אז יש את האחיזה פה, יש חשיבות, ולכן המקום הזה, זה לא יפלא שנערכו עליו, נערכה עליו מערכה משמעותית ביותר של קרבות ביולי 48. החשיבות מבחינתנו, מבחינת המתיישבים היהודיים, הייתה כפולה של המקום. חשיבות אחת היא של כניסה לנגבה. הכניסה לנגבה עוברת במקום שבריכת המים שעברתם לידה, בריכת מים גדולה, לא הקרובה, זאת שהייתה ליד הכביש. הכביש לנגבה המקורי עבר ליד הבריכה ההיא, ואחר כך הוא הלך ל-105, הוא לא בנתיב של היום, אבל זה קורה קצת אחרי זה. זאת אומרת, היציאה של נגבה לכיוון ג'וליס ולכיוון הארץ הנושבת, נקרא לזה היהודית, באר טוביה, כפר ורבורג, גדרה, הרבה פעמים הזכרנו את הגשר הזה ואת הקשר הזה
למקור החיים ולמקור העוצמה היהודית בארץ ישראל, עבר כאן מתחת לאיבדיס, ולכן מי ששלט באיבדיס בעצם בגבעה הזאת של איבדיס. מה? את הדרך. זה הדרך, הכביש ליד תחנת הדלק שעברת, זה המקום. אנחנו נלך ברגל גם לכביש 3, אנחנו נעבור פה את כל התוואי הזה. בכל אופן, אז חשיבות אסטרטגית גדולה הייתה למתיישבים של נגבה, ומכיוון שנגבה הייתה נקודת אחיזה דרומית משמעותית מיד לאחר שהמצרים ניתקו לנו את הדרך לנגב בכביש הרוחב ממג'דה לבית גוברין, ולא נרחיב על זה את הדיבור, אז היכולת להגיע לנגבה ולצאת ממנה ולחוז בחוזקה מול עיראק סוידן הייתה בעלת משמעות כלל ארצית ולא רק יישובית, ומכאן גם נבע שהשליטה במקום הזה, מקום שמאפשר גישה או חותך גישה לנגבה שנמצאת פה כשני קילומטר, קילומטר וחצי מדרום לנו, היא בעלת משמעות. עם זאת, צהל היה אז מאוד מאוד בעל משאבים מוגבלים, ולכן בעצם כל מה שאני אומר על חשיבותו של המקום, לא ישב פה כוח של צהל, וכל עוד של חטיבת גבעתי או כל כוח אחר, וכל עוד הכביש היה פתוח והמצרים לא ישבו ושלטו על המקום הספציפי הזה, אז לא ישבו כאן כוחות. ומכאן באה ההפתעה. נגמר מילה אחת טיפה, נחזור לראשית מלחמת לא ראשית מלחמת עצמות, אלא ראשית הקמת המדינה, רק כדי שיהיה לכם רקע קצרצר, כי על זה גם דיברנו לאורך המסלולים כמה פעמים. ואני רק אומר שאותו קשר יבשתי חשוב של גישה מאזור רחובת גדרה, קרי מתל אביב בעצם, לכיוון, מהריכוזים היהודיים הגדולים לכיוון הזה, דרך באר טוביה וכפר ורבורג, דרש שאנחנו נשלים קטעים לבנים גדולים שראיתי לכם במפות בפעמים קודמות, שבהם לא היה יישוב יהודי. ולכן כבר לקראת סוף אפריל, ובעיקר בחודש מאי, עוד קודם הקמת המדינה, התוכנית הפעולה של צהל לדרך, עדיין צהל לא קם, אבל כבר חטיבות קיימות, גבעתי בוודאי קיימת, התוכנית העבודה שלהם היא להתחיל למלא את השטח הלבן הזה בתאחיזה יהודית, לא יישובית אלא צבאית, לתפוס שטחים, או יותר נכון להוציא מתיישבים ערבים מהמקום הזה וליצור רצף יהודי. ולכן במהלך מבצע ברק ובמהלך כל ההכנות לקראת ה-15 במאי, שאז אנחנו יודעים שתבוא פלישה ואנחנו יודעים שהמצרים ייכנסו, נעשה תיארכות ופעולות לוחמניות של ממשיות לסגור את הפערים, או לפחות את רובם והחשובים שביניהם, בין גדרה לבין האזור הזה. וכך אנחנו מתחילים לראות שצהל מנקה באזור רחובות את עקיר ומגרש את האנשים משם, ולאחר מכן את אזור מרר, שזה על הציר ממש לפה ועל הציר לבאר שבע, ולאחר מכן את בשית. כל זה במאי, כל זה ממש עוד לא קמה המדינה. בשית במרץ. אפילו במרץ, נכון. בשית זה הסרט, היישוב הסרט. גירשו ערבים עוד לפני שקמה המדינה? בכל מיני צורות, כן. התחילו. במלחמה, ומי שהיה בסיור בגבעת ברנר. שכחתי, אז הנה אני מזכיר. זה רק ניקו את החמץ. המבטח חמץ, אבל לא נבלבל, הוא היה צפונה יותר. הוא היה ממש באזור תל אביב, בין יהוד לבין יפו. בכל אופן, מה שחשוב, לא ניכנס לפרטים גדולים, באזור שלנו, רק אם אתם זוכרים, הזכרנו שמות שכמה כפרים ערבים בינוניים הגדולים, אבל בכל אופן בעלי חשיבות, כי הם ישבו על הציר ממג'דה לגדרה, אותו כביש 3 וגשר פריזר, כן, כל האזור הזה. אז יש לנו פה שלושה סוואפירים שעל שמם זה אזור שפיר, והם שומרים כנראה את השם העברי הקדום שפיר, כן, לכן הם סוואפיר. אז יש לנו סוואפיר שמליה וסוואפיר שרקיה וסוואפיר אל רביה. אז את רובם תופסים כבר בחודש מאי, כי הם מאיימים גם על כפר ורבורג וגם על באר טוביה, ובעיקר על האפשרות לנוע מהם לכיוון הזה, לכיוון ולכיוון של הכביש שיורד לבאר שבע, ודהיינו לנגב המערבי וליישובים שלנו בנגב המערבי. לכן יש חשיבות, אז תופסים אותם,
בית דרס, טיפה מצפון להם. אני אדבר על הקרב של בית דרס שנהיה בבית דרס, וזה קורה בערך ב-12 למאי. זאת אומרת, עוד לא קמה המדינה. זה הערכות של חטיבת גבעתי במסגרת הפקודות של תוכנית ד' להערך ולתפוס וליצור איכשהו רצפים כמה שהיא יכולה, לא יותר מדי, לפחות על כפרים גדולים. אז זה באזור שלנו, מה שחשוב זה בית דרס, זה הסאוואפירים פה, זה ג'וליס שעוברת לתקופה מסוימת אלינו, אחר כך המצרים לוקחים לנו אותה, ואחר כך אנחנו נחזור אליה עוד פעם, והיא נמצאת פה מעבר לבריכה בצד השני, לא במחנה, אלא על הכביש עצמו. אז קרו בחשבון עם כך שאנחנו נמצאים בתקופה שהמצרים כבר מופיעים פה לקראת סוף חודש מאי, באזור הזה. הם תופסים בעיקר את האזור הירוק הזה שאתם רואים שם, מכיוון אשקלון, אז מג'דל, לכיוון בית גוברין, ופה באזור הזה הם עדיין לא נכנסים ממש. ולכן לא ייפלם שיקרה מה שאמרתי, שצהל, שכוחותיו דלים, והוא מקצה בסך הכל ליישוב הקיצוני הזה שנמצא פה במצור כמעט, נגבה, פלוגה אחת, וגם היא לא בתקן מלא, אותה פלוגה שקרויה חולדות נגבה, כי הם, בעצם נגבה נמחקה מן הקרקע החל מתחילת מאי, היא סובלת מאמצע מאי ואילך, היא סובלת מהפצצות כבדות ביותר מן האוויר והפגזות מבית אפה ומאזור עיראק סוידן, וגם ממג'דל ששם יש סוללות ארטילריות מאוד משמעותיות של המצרים, והיא בכינון ישיר וגם בכינון עקיף, והיא נמחקת מן האדמה והיא תחזור לנשום רק כשהמפלצת תרד מהגבעה ב-6 בנובמבר. זאת אומרת, כחצי שנה המקום הזה יהיה בגיהנום. אבל כאן האזור הזה לא מאוים, הדרך פתוחה ומסעית שנגבה נוסעת יום יום לתל אביב, וגם כוחות צהל נכנסים ויוצאים, ויש תחלופה של הפלוגה לחופשות וכדומה. עכשיו אני מגיע לנקודה הזאת של המקום ואז נזוז. והנה בחודש יולי, אנחנו נמצאים בראשית יולי, ההפתעה היא גדולה, מכיוון שלמעשה יש הפסקת לוחמה בין המצרים, ובכלל בין הקרבות, בין הכוחות הערביים לבין הכוחות שלנו. כבר צהל קיים, ויש מה שקרוי ההפוגה הראשונה. אנחנו נכנסים לימים הראשונים של יולי, ואז מדווח מפקד הפלוגה, או מפקד מחלקה בעצם, שיוצא מנגבה, שרואים תנועות חשודות פה בכביש של התגנבויות של אנשים בלבוש אזרחי מאזור ג'וליס, שאז כבר לא בידינו, דווקא אז יש איזו זחילה מצרית ותופסים את זה לכיוון הזה, והוא בעל יוזמה והוא מחליט ללכת לבדוק. למען האמת, אם אני זוכר נכון, גם יש תקרית ירי אחת של כוח שלנו, של פטרול שלנו שנע פה על הכביש, כל יום יצאו פטרולים לראות מה קורה מסביב, והם חטפו אש, ואז הפקודות מגיעות מבאר טוביה שצריך להיערך. באר טוביה יושב המגד, יושב פונדק, הגדוד שחולש על האזור הזה בגבעתי הוא גדוד 53, דיברנו עליו ארוכות כשהיינו בבאר טוביה ואזורה, הוא גם יושב בניצנים, הוא יושב בכל האזור הזה, הגדוד הזה בעיקר מטפל פה באזור הזה, זה עיקר האחריות שלו. אז אני אומר, נתקלים פה פתאום בירי, וזה כבר תקופה ארוכה שלא ידעו על ירי בגזרה פה, דהיינו בצוואר הבקבוק של היציאה של אנשי נגבה וכל הצבא מקו החזית, קצה החזית, ממש האזור החיכוך לכיוון באר טוב, יש לי טיפה בעורף ומשם לתל אביב, ולכן זה מאוד מדאיג. ואז בעוד פקודות שלמרות שבאותו לילה תהיה פעולה גדולה במסגרת מבצע אנטי פרוק, וילכו לנסות להפקיע את הדרך לדרום, שקצת דיברנו על זה בעניין, לא קצת, דיברנו על זה בעניין קרטיה, אז גם הלכו פה על בית אפה, שהיא ממש סמוכה לנו, באה פקודה, וזה בא בהפתעה לגמרי לאנשי הפלוגה שיושבים בחולדה, כי הם כולם נערכים לעזור לפעולה שהולכת לתפוס את האזור ההוא, הירוק הזה שם, להפריש כוחות גם לפה. מפקד הפלוגה מקבל הוראה לשלוח לפה כמה שהוא יכול מתוך הפלוגה שלו, והוא שולח לפה איזה מחלקה וחצי או משהו כזה. הם מגיעים באיגוף מסביב בלילה
שבין השמיני לתשיעי ביולי. זה עדיין תוך תקופת ההפוגה. והם מגיעים מצפון, מהסוואפירים שאנחנו מחזיקים אותם, שנמצאים פה מצפון לנו, ומתגנבים דרך איזה ודיון שכנראה נלך, בחלקו נלך היום, איזשהו ערוצון בין הגבעות, ורק שהם קרובים בגבעה הראשונה שהיא נמצאת פה מתחת לבריכות המים הסמוכות לנו, מתפרץ הקרב הראשון, והם מסתערים על הגבעה ומצליחים להניס את המצרים מהגבעה הראשונה. אבל המצרים ברובם, כולל כמה תותחים, יושבים פה בראש הגבעה, בעצם בין שתי גבעות, שאחד מהם זה הפיק, כשהן קרובות מאוד אחת לשנייה ולא כל כך נבדלות. אחת זה בריכות המים הקרובות לנו כאן, ואחת זה כאן. מין מערך של חטא כזה. הם נערכים פה, יש פה כוח מצרי משמעותי של כמה פלוגות, זה בעצם מעין מתחם גדודי. והכוחות שלנו מגדוד 53 מתקדמים, זה לילה, כן, לקראת בוקר, אין הרבה זמן, הם ממשיכים להסתער ומסתבר שהמוליך את הכוח מוליך בעצם רק כמה לוחמים, רוב הלוחמים איכשהו מתפזרים מאחור, חלקם זה ניסיון קרבי ראשון שלהם, ויש אליהם גם לחץ נפשי כבד מאוד על הכישלון של הגדוד הזה בגבעה 69. אז עם הלחץ הנפשי הזה קוראים פה כל מיני דברים לא נעימים, אבל הממפי והממם בעיקר שלוחם כאן מסתערים קדימה, הם אוספים כמה אנשים עזי נפש יותר, וקבוצה קטנה מסתערים על הגבעה הזאת עם מגיסט או משהו בדומה למה שהיה אז, איזה סוג של מקלח כבד, לא כבד, בעצם בינוני, לא היה לנו ממש כבדים, ומגיעים ומצליחים להניס את המצרים מן הגבעה. זאת אומרת, לקראת בוקר אנחנו נמצאים של התשעה ביולי, אנחנו מחזיקים כבר בגבעה, והמצרים נסוגים ברובם לבית אפה, שזה מאחז גדודי או אולי חטיבתי אפילו שלהם, מאוד גדול, עם המון ארטילריה והמון תובלה והכל יושב שם, וגם לאיבדיס. ואנחנו מפה עם הרגמות מזנבים בהם כל הזמן ונופלים להם עשרות של לוחמים למצרים פה, משהו כזה. אבל כמו שסיפרתי כבר לא פעם וגם בקרטיה, הבעיה היא לא לכבוש ולהניס את המצרים, זה קורה די הרבה פעמים. הבעיה היא לאחוז לאורך זמן במקום, כי הם חוזרים. הם עוזבים אבל הם חוזרים, הם נערכים מחדש והם חוזרים. היה ברור שהם יחזרו, והכוח שיושב פה הוא מותש. בתוך שלושת ימי הלחימה שיהיו כאן, שברובם הם לחימת מגננה, ההסתרות הייתה בלילה הראשון, ואנחנו כבר תופסים פה את כל הרכס מחדש, אבל להחזיק אותו אנחנו ממשיכים במשך כל יום התשעה בחודש, העשרה בחודש, ואפילו קצת מתוך ה-11 ביולי. כל הימים האלה יש ניסיונות של המצרים בגלים גלים לחזור לכאן. עכשיו הבעיה היא מבחינת המגינים היא שזה לא רק גלים של חיל רגלים שמסתער, אלא שיש המצרים שמים להם את הגבעה הזאת כמו שהם תכננו מראש כמטרה אסטרטגית, כי זה בעצם ראש גשר, א', לנתק את נגבה, ב', אמרתי אולי אם הם יפתחו רצון אופנסיבי אופרטיבי ללכת על כיוון לטרון, אז הם ילכו מפה דרך המישור הגדול הזה, דרך כאזור קסטינה, כן, ומסמיע, הם ירוצו לכיוון לטרון ולכיוון ירושלים, יתחבר אל הליגיון ולוותר את הארץ גם ברוחב הלחסוני כזה. וזה ברור שהם יעשו את זה באיזשהו שלב, אם ילך להם הם ינסו לעשות את זה, ולכן המקום הוא בעל חשיבות גדולה מאוד שקשר אותם למג'דל ויוצר אליהם את הפתחה הזאת פה לכיוון. והם נלחמים, כמו שאמרתי, לא רק בחיל רגלים, זאת הבעיה של הלוחמים שלנו שנמצאים פה. יש פה הפצצות חיל אוויר מצרי כל הזמן, גלים גלים, יש הפגזות מכל האזור, כל התותחים המצרים מטווחים למקום הזה, ממש כמעט מוחקים אותו בפגזים, יש הסתערויות של חיל רגלים, וכמו שמתאר אורי אבנרי, כן, ואז, מה שלא אמרתכם, הכוחות שלנו פה, הדלים האלה של פלוגה א', חלק מפלוגה א', מנגבה, שגדוד 53, לא יכולים להחזיק מעמד, ואז נשלחת תגבורת כבר בתוך היום הראשון. מגיעים חטיבה, מגיעים לפה מגדוד, מגדוד אחר, שולחים לפה כוחות, אבל גם קטנים מאוד, מגדוד 54, והם עולים לפה להחליף אותם.
עכשיו, בגדוד 54 פועלת פלוגה, שזה היה קונצפט יחסית חדש, התפתח בתוך התקופה הזאת של תנועה על ג'יפי מהירים, סוג של סיירת, ואלה תוך 4 ימים, ב-14 ליולי, אנחנו מדברים פה על ה-9, 10, 11 ביולי, תוך 3 ימים שהתפתח הקרב ב-105 פה למטה, כבר יקראו שואלי שמשון. כן, הם המוכרים לנו יותר בשם. ובכן, הם בעצם מחזיקים את הדופק החי של המקום הזה. כי הם נוסעים כל הזמן קדימה ואחורה, מורידים פצועים, מעלים אספקה, מעלים תחמושת, מחליפים כוחות, בעצמם מסתערים מעת לעת, יש פה מצב שהמצרים תופסים את האחיזות כאלה ואחרות. אני לא רוצה להכביר יותר מדי במילים, זה קשה, אני רוצה רק שתקבלו את התחושה שלפי העיתונות של התקופה, הקרב שהיה כאן על איבדיס הוא הסטלינגרד של צה"ל, נכון לתקופה ההיא, נכון לימים הראשונים שלאחר קום המדינה. זאת אומרת, הקרב הגדול ביותר שצה"ל ידע, של לא מבחינת סדר כוחות, אלא מבחינת עומס האש היום שהיה כאן, בעיקר שניחת על כוחותינו. אורי אבנרי מבטא את זה במילים איומות, שאני אנסה לא לקרוא לכם את כל מה שהוא אמר בספרו בשדות פלשת, אלא להיכנס רק לדבר אחד, ואז הוא אומר כך: באיבדיס רוקד השטן, האדמה כולה רועדת מאלם הבגזים. איבדיס, שהוא אומר, זה כאן, לא בכפר, פה, ממש פה על הגבעה הזאת. אתמול המצב היה ממש נורא, והמקום הפך לגיהנום. אתמול חיכינו לשריקת פגזים ונשכבנו, אבל היום כבר יותר גרוע מגיהנום. היום אתה אפילו לא מבחין עוד בשריקות, כי הבגזים נופלים בזה אחר זה. אין הפוגה, אין גלים. הבגזים של התותחים, של ה-25 ליטראות, והבגזים של המרגמות הכבדות נופלים מצד אחד, ומצד שני האווירונים שלהם, וגם טנקים מטווחים אותנו, והיום הם כולם פועלים כנגדנו בבת אחת. האווירון צולל אליך בשעה שאתה יורה על הטנקים, ובגזי התותחים מכסים אותך ברגבי האדמה בשעה שאתה מתרומם כדי לראות במטוסים. אני קופץ, הוא מספר שהוא מגיע פה לפנות פצועים, אני בוחר לי עמדה ונכנס אליה עם דוד. ראובן נכנס לשוחה אחרת, הם קצת נכנסים כי הירי כבד מאוד. דרך אגב, הוא אומר שהשוחות פה היו איומות ונוראות, המצרים רק התחילו להתבסס פה, האדמה היא בכל זאת קורקרית, לא כל כך קל לחפור, והם הכינו שוחות בגובה של חצי אדם, משהו כזה. עכשיו תבינו שמפגזות כאלה כבדו, זה לא מספיק, כן? זה לא משהו משמעותי, בייחוד אם אתה רוצה קצת להשיב אש. אז המצב פה הוא מאוד לא נוח ולא נעים למגינים שלנו שנמצאים פה. במחפורת רובצים 6 בני אדם, הם פרועים ומלוכלכים, עיניהם אדומות ומובקות מעייפות, והם כמו בובות, חדלו כבר מזמן לחשוב, הם רעבים וצמאים. 4 מהם מצאתי אותם פצועים, חבשנו אותם בתחבושות עריות, אבל הם לא מפנים. 2 האחרונים עדיין מחזיקים ברובים, והמקלע כבר יצא מכלל פעולה. אחד הפצועים שם את כובע הפלדה שלו על הרובה, אומרים אותו קצת למעלה מעל השוחה, והנה כדור שורק וקודח בו מיד 2 חורים מצד לצד, והרובה והכובע נופלים מתוך השוחה. כולם צוחקים. מגיעה תגבורת, פלוגה אחרת של הגדוד, זה 54 פעם, כן, 53 כבשו, 54 באים לעזור להם וקצת להחליף אותם. מגיעים 100 בחורים בריאים, מי מהם יהיה בריא מחר באותה שעה? הם יודעים את המצב, בכל זאת הם נכנסים לשוחות המוות. כל אוטו מגיע לחוד, אנשים קופצים מיד, נכנסים לעמדות, כעבור דקות אחדות קופצים לתוך הוואדי האנשים שמתחלפים. כמה נשארו מאלה שעלו לגבעה? פחות מ-30. לפני 12 שעות באו למשלט, אז היו בערך 100. במשך 12 שעות של 10 ביולי החזיקה איבדיס מעמד, בשעה שהיקום כולו השתולל מסביב, בשעה שרעד האוויר ורקדה האדמה. טוב, אני לא רוצה להמשיך יותר. אז הוא מספר קצת על הפלוגה שלו, על הג'יפים שעדיין לא קוראים להם עדיין, אמרתי, הפלוגה הממונעת, עוד לא קוראים להם שמשון, בעוד 3 ימים כבר יקראו להם שואלי שמשון. ביום ה-10 ביולי יצא הדף הקרבי של אבא קובנר, הופץ פה והובא לגבעה כדי לרומם את רוחם. ב-10 לחודש ציינו את לוחמי בדרס לשבח, אנחנו נדבר על הקרב הזה גם,
וב-11 לשביעי כבר צוינו חולדות נגבה והפלוגה הממונעת שלנו בקרבות איבדיס כמצוינים שבבחורים. זהו, ונסיים שבזה כדי להודד את רוחם של הלוחמים כאן, מכיוון שיצא מין הוראה שמאיבדיס לא נסוג חי אף חייל, מפה לא ניסוג. ככה זה היה מין אחד המקומות היחידים שבצהל עברה מין הוראה שכזאת, בדרך כלל נסוגו המון אז. אז מאיבדיס לא נסוגים, כאן נאחזים עד מוות. ואכן נהרגו פה 25 בחורים, ונפצעו פה עשרות רבות, מאות, אולי מאות אפילו. והמקום הפך להיות לשם דבר. אמרתי שהיא מגיעה למקום, לא רק המגד, הוא מסתובב פה, נחו, מסתובב ביניהם, לעודד אותם כל הזמן. הוא עצמו חוטף ירי, ממש ביום שהם עולים לפה, הוא חוטף ירי מהכביש לנגבה, והוא מאוד מאוד עצבני על זה, שמתכוונים לסגור לו את הדרך לנגבה, ולכן באה הוראה שכאן נלחמים בשיניים, כאן לא מוותרים בשום אופן. גלילי, שהיה סגן שר הביטחון כבר אז, מגיע לבקר, 11 ביולי בעצם, הוא בא, נכנס לכאן, והוא אומר, טוב, בין האנשים פה יש המון פרצות, זאת אומרת, יש לנו הרבה הרוגים, ומצבת כוח האדם לא מלאה, יש הרבה פרצות ביניכם, אבל הרוח שעוברת היא הרוח שממלאת את הרווחים, כוונתו לרוח הלחימה, רוח לחימה שכזאת, שצוינה בכל העיתונים דרך אגב של אותה תקופה, כאחד הקרובות המשמעותיים ביותר של צה"ל, שעמד פה מול לחצים וטכנולוגיות לחימה של אותה תקופה שהם היו up to date יחסית, וצה"ל שלא עבר טיפולים לדברים האלה במקום הזה, דווקא בעיקר גדוד 53, אבל אמרתי היו עוד כוחות עזר מ-54 ו-52 של כולם של גבעתי, עמדו בכבוד, ואיבדיס לא נפלה ואיבדיס לא חזרה. ומאז כל מקום שגבעתי כבשה, כמו גם קרטיה, לא חזרנו יותר משם, לא היו יותר נסיגות. אנחנו תפסנו, אם הצלחנו לתפוס, גבעתי נשארה במקום. זה היה התפנית, שיותר לא נסוגים. זהו. יש מישהו שרוצה להוסיף? ריב, משהו? איזשהו דגש? עד גדוד 52, הוא תפס מי עם השני. מה? כמו שאני מכיר, גדוד 52 זה תפס מי עם השני. צ'יץ' היה פה המ"פ. כן, כן, אמרנו, אמרתי שהיה פה, 53 הוא זה שכבש, הכוח התגבורת שהגיע אחר כך זה 54, ואחר כך 52. כולם, ההרוגים הם משולבים מכולם. צ'יץ' היה מ"פ. צ'יץ' היה פה גם מ"פ. או מ"פ. מי שרוצה לשמוע שומע. אז באמת אפשר לאכול, גם אפשר לאכול תעלים, גם להכניס לסלט, גם לעשות להם חביתות ירק. איך בדיוק, אני לא יודע, צריך גם אשתי, תערבב קצת ביצה עם משהו. הצלחת אותו נדגמה. אה? אני צוחק. שמעתי, תצלחת אותו נדגמה. זה מה שאנחנו בתור ילדים, היינו אוכלים את הפירות. נורא נחמד לטעים. תקשור את זה גם למצור לירושלים. אמרתי, אכלו את זה במצור בירושלים. אני מאמין שהוסיפו את זה גם למרק, וגם תגנו עם זה חביתות, וגם הוסיפו לסלט אם היה להם אפשרות לעשות סלט. ולכן קוראים את זה... והכי טעים. בתור ילדים היינו אוכלים את הפרי הזה. גם תעלים אפשר לאכול. גם פעמים אני יודע את זה. אוקיי. אני מניח, זאת הנחת עבודה, שאני לא יודע עד כמה היא נכונה, אבל אני מניח שיש בה בסיס אמת, שהשם חילמית שיש לצמח הזה, זה שם יחסית חדש, כי בעבר קראו לו לחמית. הקשר הוא, אז זה כאילו, לא, off the record מה שאנחנו מדברים. טוב, אמרנו אוף דה רקורד, אבל אז רק בשבילכם. אני מעלה השערה אינטואיטיבית, נדמה לי שיש לה, מהזיכרונות ילדות שלי יש לה קשר, למה הצמח הזה שאבי סיפר עליו, שאכלו אותו במצור בירושלים, ובכלל גם, לא רק שם, אבל בוודאי כשיש מצוקה מהאלקטים שלו, שימשו למזונות שונים, למה הוא נקרא חילמית? אז זה סיכול אותיות. למעשה בעבר קראו לו לחמית, עד שרוסם לקרא את השם כנראה, ובערבית חובז, מה זה בערבית חובז? לחם, אבל תחשבו גם שהם לחם בערבית זה בשר. אז זה מה שבשבילם היה הכל בעצם, במצור זה היה בשר והלחם, ש...
של יושבי ירושלים עד אשר השיירות יצטרכו לפרוץ פה ושם ולהגיע, נכון? לתוך השיירות. לא, זה משהו אחר. ואני רוצה להגיד מילה אחת לטובת החורשה הקטנטונת הנחמדה הזאת. קודם כל אתם רואים שהם קרובים מאוד אחד לשני, והעצים הם לא בני תקופתנו, רואים מיד שהם אפשר להעריך אותם למעלה מ-150 עד 200 שנה. הקרבה שלהם כדי שייצרו פה חופת צל אומרת שכמובן הם ניטעו במקום על ידי בני אדם. עכשיו בני אדם לא נוטעים סתם, אלא אם כן יש להם צורך בדבר. הצורך הוא מזה שיכול להיות משתי דברים שקשורים אחד בשני. אחד, צל על הדרך עצמה, אנחנו נמצאים קרוב לדרך הראשית שבגיעה מאזור מסמיע, או בעצם מאזור לטרון לכיוון אשקלון. היא פחות או יותר ישבה גם על הציר של דרך 3 היום, כביש 3, כבר היסטורית, עוד לפני שעברה להיות כביש, אז כבר עברה הדרך. אז זה בשולי הדרך מעט, יכול להיות שתקופה מסוימת סטו קצת או קיצרו, או זה הייתה דרך משנה שהלכה מהציר הזה, מדרך 3 לכיוון קאוקאב וחוליקת, מכאן הדרך התחילה לרדת דרומה, מאוד ייתכן. וזו הסיבה שיצרו א' צל לאורך הדרך, ב' במקרה הזה של צפיפות כל כך גדולה, נקודת מנוחה לגמלים ובעיקר לגמלים, לאנשים שמובילים את הגמלים והחמורים עם הסחורות, שיבואו לשבת ולעשות פה או לישון פה, אבל בעיקר לשבת בשעות החמות של היום, להעביר אותם עד שיהיה קל קצת יותר. יכול להיות שיבואו מקור מים? בער אני לא יודע פה, אבל האזור מלא פה לא, בערות. בגלל שאני רואה פה את הקידוח, אז לכן אני שואל... הקידוח אולי... הזה הוא דווקא מים מלוכים, אבל... אבל אולי מגיע להם מים מלוכים. טוב, אבל מה שאני כן רוצה להגיד זה שבאמת מי שילך מעבר פה, מעבר לגבעות, בפעתי הבסיס, בין כביש 3 לבסיס יש פס רוחב קטן של 20-30 מטר או 50 מטר, נמצא שלאורך הפס הזה זרועים המון בתי פרדסים כנראה לעבר, שלכל אחד מהם יש באר גדולה עם בריכה, כפי שנהגו האפנדים אז להשקות מהמים של עצמם. זאת אומרת האזור, צודק אברהם שבאזור הזה יש מי תהום עיליים גבוהים, בטח בקטע פה מכאן לכיוון הודיה יש הרבה מאוד מים טובים, מים טובים, ולכן יש פה המון מאוד בארות. אם דיברנו על מנוחה לאורך הדרך, אני אפנה תשומת לבכם, למרות שאני לא אדבר על דברים שלא רואים, ממש על הקיר של ג'וליס, במקום שנכנסים לסיירת, אתה מכיר מוישה? הבסיס החדש של הסיירת, כן? אז שם עומד בית של אפנדי מאוד מכובד שמושקו שיפץ אותו קצת, מושקו רומזל שטיפח פה, הוא גם טיפח את המקום הזה והביא את הספסלים, אז נאמר מילה טובה לזכותו שמת בגיל צעיר לדאבוננו. ובכן, בקיר של הבניין שם, שהוא קיר חיצוני שפונה לדרך למג'דל, יש סביל, יש, יש שוקת מים גדולה להשקות גם במאות וגם בטח היה איזה ברז או משהו כזה שאפשר שגם אנשים ישתו, וזה סוג של צדקה שהאפנדי של המקום מכוח עושרו וחובתו הדתית מתחלק עם העוברי דרך, לא רק שיהיה נקודת מנוחה, אז גם יש מים באזור, ואם יש לי בשפע, יש לי באר של עצמי, אני נותן גם לעוברי דרך ליהנות מן המים שלי. אז זו תופעה שהיא קיימת פה, בהחלט כניסה מרשימה למקום שלו, ממש משהו כמו קילומטר מפה לכיוון הזה. ועוד מילה לטובת העצים עצמם, כבר דיבר על זה בזמנו לא אחת חזי אורן, דיבר על שקמים, נכון? יש פה בטח אנשים ששמעו. כל מה שאני רוצה להגיד זה שהשקמים הם מהמשפחה של התאנים, או התאנים הם מהמשפחה של השקמים, והשקמים הם לא עצים ארץ ישראלים אורגינליים. הם הובאו לפה אי שם בתקופת המקרא או משהו כזה, אבל מקורם בצפון אפריקה, צפון מזרח אפריקה, ומכיוון שמקורם לא במקום הזה, הם לא מותאמים מבחינת הפריחה שלהם לעונות השנה שלנו, ואין להם את החרקים באזור, אין פה את החרקים שמסוגלים להפרות את הפגות שלהם. תזכרו בתאנה, מה שאנחנו קוראים לזה פרי התאנה ואוכלים אותו, זה לא פרי, זה בעצם תפרחת ששאנחנו פותחים, מה שאנחנו רואים כל הדברים המוזרים האלה זה בעצם אבקנים על מאבקים, כל הדמדמים האלה על כאלה סיבים, כן? זה בעצם פרח, מה שאנחנו אוכלים זה פרח על המצע שלו. כך גם התאנה שלו, הפגה של השקמה, אותו דבר, הג'ומס, נקרא ג'ומס,
מאוד מפורסם מימי המנדט והערבים, יש הרבה פולקלור עליו. הג'ומס הוא פרי שכזה. אבל פה בארץ מתקשים מאוד מאוד להגיע לג'ומס טוב, גדול וכדומה, מכיוון שאין כאן את המאביקים, אין כאן את החרקים הטבעיים, הם בעצם צרעות קטנות מאוד שעוקצות פנימה לתוך הפרי, כן, בקנה כשרות צריך לבדוק טוב טוב תאנים וגם פגות של ג'ומס, ועקב המגע הזה הם מעבירות אבקה פנימה מצמח אחר, משקמה אחרת, וככה הם מפרים. אז זה קורה מעט מאוד בארץ, בדרך כלל אין את התנועות האלה, ולכן יש מעט מאוד ג'ומס ומחד מאוד באיכות טובה. איך נעשה הריבוי? איך יש בכל זאת עיצים? הרי בסופו של דבר הם מתים באיזשהו שלב. ריבוי וקטטיבי, ריבוי שבני אדם עושים ברמה צמחית, לא ברמה מינית, לא על ידי הפריה של פרחים ויצירת פרי ומזרעים, אלא לוקחים ענפים או חלקים מהענפים, משרישים אותם, וככה העץ מתרבה על ידי חותרים, על ידי השרשה וגטטיבית, ככה זה נקרא בצפה המקצועית, זה הצורה של הריבוי. והשקמה, אתם רואים, היא נפוצה די הרבה בשפלה, הרי זה בסימן שחזל עוד נתנו, שסימן להשפלה זה שקמים. למשל הסימן בגליל העליון, בין גליל עליון לבין בית הקרם, שזה גליל תחתון, זה אם יש שקמים, זה גליל תחתון, נכון? זה חזל אמרו בצורה מפורשת. טוב, זהו, נסתפק בעניין הזה, לא קופץ לי לראש יותר כרגע השקמים. כן, כמובן. ואחד הנביאים הבולטים שיש לנו הוא הנביא עמוס, שנאמר, שאמר על עצמו בצניעות, מה מוישה? הוא אמר, לא, רואה בוקר, איך אני? לא? הנה כתוב, נו, סתיקה. נו, תקריאו, תקריא את השורה הזאת, את הפסוק. הוא אומר על עצמו בצניעות שהוא איש שהוא רואה בקר ובולס שקמים. בוקר, כן. והפרשנות זה פרשנות, כן? אנחנו מפרשים את המילים האלה כי מישהו עוסק כנראה בבקר, זה מוזר כי ביהודה אנחנו לא יודעים על גידול בקר בצורה משמעותית, וגם בולס שקמים, א', מה זה בולס? אז בוא נניח, התפיסה היא, כמו שכתוב גם פה, מקובלת מאוד, זה שבגלל בעיות ההפריה האלה שיש לשקמים, הפירות שלהם קשים, הם לא מגיעים להפריה כמו שצריך, ולא מגיעים למה שאנחנו קוראים פירות, זה פרחים, כן? הם לא מגיעים לרקות, אז הם נוצרים בהם חריצים, ואלה מטפטפים מין חלב כזה, כמו פגה של תאנה, כן, שרף כזה, וזה מה שהבולס עושה, הוא מקדם את ההבשלה של התפרחת הזאת שאנחנו קוראים לה פרי, את הג'ומס, כדי שיהיה אפשר לאכול ממנו. זה מהפרשנות שלנו, אבל שוב באה השאלה, מה לשקמים ולאזור תקוע? נכון, המות מתקוע, נכון? אמרנו, באזור הזה לא תמצאו שקמה אחת, השקמה אמרנו מסמנת את השפלה, קרי בשור החוף בעיקר. אנחנו היום מבדילים בין שפלה, וזה בלשון חז"ל, כל הנמוך זה שפלה. אז מה פתאום זה גדל בערים? לא בקר ולא זה. שאלה גדולה לגבי עמוס, מה זה תקוע לגביו? אולי הייתה תקוע נוספת, אם זה תקוע היסטורית שאנחנו יודעים, תקוע אחרת, שאלה יפה, אין לי תשובה ולא נענה כאן. אז זהו. בואו חבר'ה, אנחנו... הוא כביש מוביל מהחוף הים, מאזור אשקלון ועד ומגיע לכיוון רמאללה, למרות שהוא משנה מספר, הוא מגיע למעשה עד כביש הרוחב שבא מלוד, שידידנו אביב גר לידו, זה 443, כן, עד שם הוא מגיע, אבל היום לא תוכלו להגיע ממש עד המקום הזה בקו ישר, כי בגלל קו התפר בחומת ההפרדה עצרו אותו ליד מבוא חורון, והכביש בעצם מגיע עד שם. בכל אופן, מבחינת רוב תושבי הארץ, מה שהכביש משרת זה בשירות רציני, זה הקישור מירושלים מכביש 1 דרך אזור לטרון לכיוון אשקלון, לכיוון כל המישור חוף הדרומי, הצד הדרומי והדרומי בואכה כיוון אשקלון ועזה. זה השירות של הכביש הזה, ופה חשיבותו, וגם זה שירות שהוא נתן עוד באותו דרך היסטורית, כן? הוא יושב על ציר היסטורי, דיברנו על זה הרבה מאוד פעמים. אמרנו שהחטיבה שהייתה ממונה על כל הפעילות הביטחונית באזור הזה, גם מגננה ולאחר מכן גם התקפה ושיפור תוואים ומשלטים, היא חטיבת גבעתי, חטיבה 5,
הפיקוד שלה ישב בראשית הדרך בתל אביב, בראשה עמד אדם רב פעלים ותעוזה ברמה לא רגילה, הוא שמו שמעון אבידן, יוצא גרמניה, שאפילו בנערותו מסיבות כאלה ואחרות הצטרף להיטלר יוגנד, והיה מין איש פנים של הציונות בתוך התנועות הגרמניות נאציות, והיינו מקבלים מידע ממקור ראשון כאן בסוכנות. לימים יהיה גם מפקד המחלקה הגרמנית של הפלמ"ח, והוא עצמו איש השומר הצעיר, חבר קיבוץ עין השופט, הוא כבר לא בין החיים. בכל אופן, הוא המח"ט קיבל להקים את החטיבה הזאת. החטיבה הזאת היא מהראשונות של צה"ל שבדרך, עדיין בשלב ההגנה, והיא כבר קמה, אם אני לא טועה, בדצמבר 47, מיד אחרי הכרזת 29 בנובמבר, שהמצב מתחיל להידרדר, מתחילים להכין מסגרות גדולות יותר. לכן אמרתי, מפקדה הראשונה שלו בתל אביב, בתוך זמן קצר, כיוון שעכשיו המרחב של גבעתי הוא מרחב עצום ובעל חשיבות אדירה. מצד הדרך מתל אביב לירושלים, גבעתי חולשת על כל מישור החוף, בואכה אזור לטרון ועד שער הגיא. זאת אומרת, כל המפתח של הגישה לירושלים, עם כל הקשיים העצומים של אוכלוסייה בראשית הדרך, אוכלוסייה ערבית עצומה באזור של לוד רמלה בעיקר, עם כפרים גדולים אחרים שיושבים על הציר לירושלים, מה שהיום כביש אחד, אבל ההיסטורי שעבר דרך רמלה, כל הבעייתיות הזאת בידיים שלו. זה עניין אחד. עניין שני זה קידום הצבא המצרי באזור שכאן, באזור אשקלון. זאת אומרת, מאשקלון, חוף הים, דרך יבנה שהיא ערבית ויחסית גדולה, ועד בואכה המושבות היהודיות על הציר ראשון, נס ציונה, רחובות, גדרה, באר טוביה, ומזרחה עד לטרון, ואזור כפר מנחם, מתחת לתל ספי, כן? והכביש שהמצרים תופסים, הכביש המעדל, כל הריבוע הגדול הזה, עם כל המשמעויות האסטרטגיות שאי אפשר לתאר אותן בגורל של מדינת ישראל, יושבים בידיים של חטיבה הזאת, ואני חושב החטיבה הכי גדולה שמתפתחת כאן בצהל הצעיר. מגיעים לסדר גודל של 5,000 ו-6,000 חיילים, ויש בה בשלב הראשון גדודים 51, 52, 53, 54, ולאחר כך גם 5. מצטרף עוד 5 עם השחיקה שיש בתוך הגדודים, מגייסים עוד, כי המלחמה הולכת כמעט שנה. אז כוחות נשחקים, וגם באים אנשים מחוץ לארץ ומצטרפים ומחליפים כוחות. כל זה, הפיקוד הזה מדלג מתל אביב לרחובות, מי שהיה איתי בסיור במחנה רמה, בשכונת רמת אהרון שבקצה שכונת אושיות ברחובות, בסיור הראשון בנושא השיירות לירושלים, ראה את המפקדה, לא נשאר מנה כלום, רק המיקום של ליד כפר בילו, בקצה רחובות, אמרנו באושיות, הוא רמת אהרון, זה המקום המדויק, שם ישבה המפקדה. אבל כשעיקר הפעילות התחיל לעבור לאזורים האלה, במיוחד מיוני, יולי וכדומה, שהדרך לירושלים מתחילה להיפטר, ובאוגוסט יהיה לנו דרך ברומה, ומבחינת גבעתי הלחץ שם באזור יורד, ורמלה לא תכבש על ידי גבעתי, וגם יפתח לא תעשה את זה, ולוד ורמלה יורדות מהפרק בתחילת יולי, דהיינו נכבשות על ידי יפתח ומשה דיין וגדוד 89, ודיברנו על זה. אז עיקר המשימה יורד לאזורים האלה, לבלום בכיוון של תל אביב באזור אשדוד, ללחוץ לכיוון עזה חזרה את המצרים, לפרוץ לנגב, לחדש את הקשר לנגב, להרחיב את האחיזה שלנו לבואכה ניצנה. אז לא הכל בידי גבעתי, אבל המבוא לשם, היכולת ליצור סדן כלשהו רציני שעליו ידפקו את המצרים ואחר כך יתחילו לרוץ לתוך הנגב, זה העניין שלה. ולכן הוא מדלג פעמים רבות ומגיע לאזור שלנו, ויושב בזמנים לא קצרים בגן יבנה, בבאר טוביה וכדומה. הגדוד עצמו שחלש בתוך המרחב הענק הזה על האזור הזה הוא גדוד 53, שעומד בראשו יצחק פונדק, הזכרנו אותו בטיול בבאר טוביה. הוא גר בבאר טוביה עוד שנים לפני מלחמת השחרור כמפקד נפת גרשון של ההגנה, שזה כל הנפה הזאת של האזור הזה, רחובות ודרומה לכיוון הזה. הוא כבר אז הכיר את המקום הזה היטב בתור מפקד הנפה. והגדוד שלו 53, אמרנו, פעיל באזור בדרס, ניצנים, קצת הזדוד, ולא רק, לא רק הוא בהזדוד, כבר יש שם גדודים יותר צפוניים, ואזור ועד נגבה, גם אזור פיקוד קשה עם חיכוך גבוה מאוד למצרים. את הקורבנות שהגדוד שלו
סבל, בעיקר בניצנים וסביב קרבות נגבה ואיבדיס, אבל באיבדיס זה בעיקר גדוד אחר. האבנים שסביבנו מציינות את אותם נופלים, את המחיר הנורא ששילמה המדינה ובעיקר הגדוד שלו כדי להחזיק את המרובע הגדול הזה, שחלקו בתוך המרובע של גבעתי, גם להם יש מרובע לא קטן לגדוד 53, לייצב אותו, להגדיל אותו ולהביא למצב שהצלחנו בסופו של דבר לפרוץ לנגב, וזה יקרה מאוחר יותר במבצע יואב בכניסה לחוליקת, שגם שם גבעתי יהיה לתפקיד גדול, אבל זה לא יהיה הגדוד שלו, אם אני זוכר נכון, זה יהיה צ'יץ' ואנשיו, הם שיעלו על חוליקת ויפרצו, והם מגדוד אחר, וצ'יץ' הוא איש רחובות, כן? באותה זמן. טוב, אז אתם מוזמנים לעשות פה סיור, הפנה תשומת ליבי, אז הפנה את תשומת ליבי אבישי לזה שהאבן פה, שימו לב שבניגוד לאבנים אחרות הקטנות, אמרנו שהקרב בוודאי בתולדות הגדוד והחטיבה, אבל בהחלט בתולדות צה"ל והמלחמה בכלל, הקרב על איבדיס, ההפקעה לתוכו, התפיסה שלו וההוצאה של הכוחות המצרים, אני לא הלאתי אתכם בתיאור של אורי אבנרי מה מצאנו שעלינו לגבעה, מצבת הכלים והציוד המצרי שהיה במקום, זה היה חסר תקדים בתולדות צה"ל לראות כוח צבאי בסדר גדל כזה מולו, של טנקים והמון תותחים ומרגמות ושריוניות וכלים ממיניים שונים של כלי נשק שונים, הרבה מאוד מזה נפל לידי צה"ל על הגבעה למעלה, ואותו כוח שעמד בראשו מפקד מחלקה מפלוגה א' של חולדות נגבה, בפלוגה בגדוד 53 שתגברה את אנשי נגבה מול המצרים בקו החיכוך איתם פה, אז עומד לנו שם יוסף ז'בין, כן? כן. יוסף ז'בין הוא מפקד המחלקה, הוא זה שהסתער עם כמה בודדים, והוא מציין איתו נדמה לי אדם שנקרא גייסט, שרץ וידע לירות מהמותן עם מכב, עם כלב בינוני, זה די כבד, והוא יחד איתו ועוד כמה בודדים הם שבעצם תפסו את ראש הגשר על הגבעה למעלה, בעוד שרב שר הכוח מתמהמה מאחורה ופותח 300 מטר מאחוריו, ועד שהוא שולח אנשים להביא אותם כבר בעצם הם עולים למעלה, הורגים כ-4-5 מצרים במכה הראשונה, והמצרים מתחילים להתמוטט ולזוז מהגבעה. אמרנו זה השלב הכיבוש, ולכן הוא מצוין לשבח בתולדות צה"ל, בוודאי בתולדות גדוד 53, והוא מופיע כאן על אבן מיוחדת שכל אחד ישים לב אליה. האדם השני שמצוין שם, אנחנו לא עוסקים בנושא הזה, אבל עמיתים כבר פעילו במקום פעם או פעמיים, פעם עם קצב, וזה אברהם שולשטיין, שוורצטיין, אברהם שוורצטיין, שהוא היה הממם, או מפקד אפילו, ממם אני חושב, לא נתנו יותר מזה לניצנים, מחלקה שישבה בניצנים הקטנטנה, שישבה בלב השטח המצרי אחרי שהם הגיעו עד אשדוד ועד גשר הדלום, ואחרי כמה ימים הם חזרו וכבשו את ניצנים. בקרב הזה, כאשר הוא לא מצליח לקבל תגבורות, כל הזמן זועק לתגבורות, תגבורות, ובכלל עם כלי נשק מוגבלים ביותר, מגוון קטן מאוד של כלי נשק, המשק נופל, ואברהם נהרג במפגש שהוא עושה עם קצין מצרי, והקצין הזה הורג אותו. באותו זמן קורה אותה תקרית ידועה שבו מירה אבן ארי שולפת אקדח, בן ארי ורשומה שם, מירה אבן ארי, אם לילד, לא מפנה, היא הקשרית, היא נשארת יחד עם הממם, היא חברת קיבוץ, היא לא חיילת, והיא נשארת למרות שיש פינוי של תינוקות ואימהות כבר מניצנים לקראת סוף מאי 48. כמה ימים אחרי זה יבוא הקרב של המצרים שכבר שעטו והגיעו עד ה-29, מגיעים למה? הם מגיעים לאשדוד ולגשר הדלום, כעבור כמה ימים בראשית יוני הם יחזרו לניצנים ויתפסו אותה, אז היא נשארת ולא מתפנה עם האימהות למרות הבכי של התינוק הקטן ואבא שלו שמסיבה זאת או אחרת נמצא באזור תל אביב, ראשון, משהו כזה, והיא שולפת אקדח ונוקמת במצרי במקום, יורה בו במקום והוא מיד חוטפת כדור ומתה במקום. לזכר העניין הזה והשיתוף של חיילות ונשים במאמץ הקרבי, הוקמה במקום בחצר של ניצנים הישנה, שזה היום חצר בית הספר שדה שיקמים,
ממש בחצר, אנדרטה לאישה העברית הלוחמת. והיא הסמל לפריצת הדרך. אני מזכיר את זה מכיוון שזה יקשר אותנו מיד מעבר לכביש, נמצא בית הקברות של המושב השיתופי מסעות יצחק, שדרכנו לשם מיידית, ושם נפגוש במצבה של הנווטת הקרב הראשונה הדתייה, תמר אריאל, שהיא גם סוג של... מה? שהיא גם סוג של... סוג של פריצת דרך במובן הזה, ולכן יש לנו פה איזשהו קשר, סיפור בשני צידי הכביש שקשור בעניין הזה. מי שרוצה להסתובב כמה דקות, ביום רביעי יהיה כאן טקס גדול עם הנחת זרים, אנשי ראשון ורחובות יגיעו למקום. משה, משה. אפשר להוסיף שני דברים? כן. ניסלים לא הייתה במפלגה הנכונה, ומי שיזם את הרעיון בבית ספר שדה, מנהל בית ספר שדה יאיר פג'ון, שהיום הוא יושב ראש המועצה, הוא יזם את האנדרטה. מנהלות, אנחנו עומדים לחצות את כביש 3, כביש די סואן. רגע, אבל כיוון שהוא עכשיו בסלילה, אז במרכז הכביש יש שטח נרחב שהוא לא לנסיעה. זאת אומרת, הרכבים, דרום, הנוסעים, המזרחה, נוסעים בחלק הדרומי של הכביש, אחר כך יש שטח רחב של כמה מטרים, סגור לנסיעה. שלום לכולם. ממש קצר, יש הרבה כמובן מה לומר. מה? קוראים לי אביב. אביב. וכולי. בכל מקרה, אנחנו נמצאים רק, באמת נתבקשנו רק דקה קטנה, ואני רק אנצל רק דקה בדיוק. המקום פה נקרא גבעת הגדוד. אנחנו יודעים סך הכל יש לנו כמה אנדרטאות גדודיות לגבעתי, שריכזו את השמות של כל האנשים שנהרגו בגדוד עצמו. גדוד 51, האנדרטה בגבעה 113, 52-54 באזור של חוליקת קאוקבה, וכאן 53. 53 זה הגדוד בעצם שיש לו הכי הרבה חללים, כן, 145 חללים נמצאים בגדוד הזה לבד, אבל צריך לזכור שזה כולל גם כן את אנשי המקום, כלומר יש אנשים שחוילו לאחר מותם, כלומר אנשי תושבים מקומיים, כגון אנשי נגבה שחוילו לאחר מותם, ואנשי ניצנים שחוילו לאחר מותם, והם גם חלק נכללים בתוך הסיפור כאן. זה גם דבר שכדאי לציין. יש לי רצון לומר, אולי זה לנפח קצת את המספרים, אבל לכל מקרה זה אנשים שהמגד הרגיש למחויבות. וכמו שכבר הוזכר, אגב, האבנים פה, סימוי שיש אבנים שמיוחדות כל אחד לאדם אחד. יש דבר מיוחד להרגיש את התחושה בכמה אנשים. ויש כמובן אבנים שמרכזות כמה חללים ביחד, כן, בנוסף לזה שמוזכרים לבד, זה דבר על הקרבות הרבים שעברו גדוד 53. בהקשר של אתמול, יום הזיכרון השואה ולגבורה, יש פה גם חמישה חללים שהם נצר אחרון, שנמצאים כאן גם בין השמות, שזה גם שאפשר לציין אותם, שהוא גם זוג אחים, משפחת לוית ודברים נוספים, ובעיקרון, אבל שוב, זה נקרא גבעת הגדוד, ככה הם קוראים לזה, פה זה קרב קטנצ'יק, ומי שיזם את הגבעה הזאת ביתר זה יצחק פונדק, שכבר הוזכר כמה פעמים, כמו המגד יצחק פונדק, שנפטר בשנה האחרונה בקיץ, וקיבל אלוף, וקיבל הרבה דברים. ושוב, אני רוצה לקצר, רק לומר שבאמת ליצחק פונדק... כל האבנים הבודדות האלה, זה יוזמה פרטית או שזה מנהל האתר? זה עמותה. זה עמותת גבעתי. איזה? כל האבנים פה זה עמותת גבעתי, שיזם את זה יצחק פונדק ושמעון מרגולין. יש לכבודו גם איזה אבן קטנה כאן, לפונדק עוד לא עשו את האבן שלו. עשו כבר פונדק? לא.
יש שם מצבה שם, טוב, יפה. ודבר, יש כמובן איזה הסבר קצת לגדוד מי שרוצה לצלם. ודבר אחד אחרון, באמת לפונדקה, כמו שכבר נאמר והוזכר, על הלב שלו לקראת סוף ימיו, בעיקר היה נושא של ניצנים. ולכן באמת גם פה וגם פה וגם שם ניצנים מוזכר כדבר גדול. הוא עצמו קבור. והוא קבור בניצנים, הוא קבר את אשתו בשביל גם הוא יקבר שם, ובשנים האחרונות הגיע הרבה לניצנים. ואפשר לראות ביוטיוב הרבה קטעים הניצנים, אפשר לראות שם, וגם את הספר של אורי מילשטיין, שבעצם מי שיזם אותו אגב זה יצחק פונדק. אז אפשר גם לקרוא את הדברים האלה ולקבל את ההתרשמות הכללית. איזה ספר? יצחק פונדק, לא זוכר, הופקרו למוות. הופקרו למוות, הספר שנקרא שם. בעוד כשלושה שבועות יעלה סרטון קצר של יוטיוב על כמה עדויות מכאן מהקרב הזה. ובעוד חמישה שבועות יעלו לאינטרנט כמעט חמישה או שישה תקסים שצריכתי לאסוף שנעשו כאן במשך השנים. ואז זה יעלה ליוטיוב וכל אחד שירצה לקבל סיפורים נוספים ודברים שמתקסים שעבר שיום זיכרון יוכל גם להעלות את זה דרך יוטיוב. באיזה אתר אתה מעלה? יוטיוב. לא, אבל שמחה? שלום, החבר'ה אלה שקוראים חבורת עמיתים לטיולים. פשוט לעשות בגוגל, גוגל קבוצות עמיתים לטיולים. ביום שלישי ליל יום הזיכרון, אביב שעכשיו דיבר פה, הוא האבא של הר הרצל. הוא מעביר סיור משמונה וחצי בלילה עד אש, עד 11, אני חושב. שמונה וחצי בכניסה לבית הקברות הצבאי. יש סיור, כל אחד יקבל אוזניה באוזן, כמו שלכם במוזיאונים. כן, האוזניה, הטיול הוא חינמי, רק האוזניה השכרה 15 שקלים. אז תגיעו, לגבי החניות, תראו את הפרטים באינטרנט, לגבי איפה של, איפה עושים חניות. עמיתים לטיולים. עמיתים לטיולים. אני. בסדר, תיכנסו כי יש שם את ההסבר לאיפה לחנות. בסדר, יש שם הסברים איפה לחנות את המכוניות, כי החניינות של בית הקברות סגור. אוקיי, אז עכשיו יש הרבה סיורים גם את... יום רביעי יש גם סיור, יום רביעי יש בשעה 14:00 בצהריים. יש כל יום, יש שם. מהכניסה לבית המשפט העליון הולכים...